אז הלל אומר, הבאים את תלמידיו של אהרון, צריכים מה לעשות? לאהוב את השלום, לרדוף על השלום. זאת אומרת, אם אנחנו מדייקים בדיבורים, בשביל שאדם יהיה לו שלום, הן שלום בית, שזה הדבר הנפלא שצריך שכוחד יהיה לו, והן שלום בין אחד לשני, זה לא מספיק שנגיד, הוא רוצה קצת את השלום, זה לא יעזור. צריך לאהוב את השלום. כל הזמן אני אומר את זה לבעלים. אדם צריך לאהוב את השלום, כשאדם אוהב משהו, אוהב אותו, הוא מוכן להקדיש בשבילו. אדם אוהב את השלום, הוא מוכן לעשות הכל בשביל שיהיה, כי הוא אוהב את השלום. אדם, זה לא רק סתם, טוב, אדם, טוב, יש מצווה להיות לעשות שלום. יש מצווה לעשות שלום בית. יש מצווה לחיות בשלום. יש כאילו, לא יודע אם אדם בכלל חושב על מצווה. טוב, זה טוב, זה טוב. לא. צריכים לאהוב את השלום, לאהוב. כמו שקוראות לבר שאוהבים אותו, ולא מספיק לאהוב, צריכים לרדוף. משמע, אם אדם לא עושה מאמצים, לא יכול להיות לו שלום.